אז אם הכלב שלך גם קשה לו לרדת במדרגות, אז הנה ההמלצה שלי. 1, אנחנו נשתמש בחיזוק שלילי כמו שאנחנו עושים פה בסרטון, אנחנו נעשה מתח ברצועה. כל פעם שהכלב שלך ירד מדרגה, אתה תחזק אותו על ידי אוכל, או שממש תן לו לרדת כמה מדרגות שהוא יבוא אליך ותחזק אותו. למה זה קורה גם? אחד הבעיות זה שאנשים מרימים את הכלב שלהם על הידיים בגילאים מוקדמים, מגיל חודשיים עד גיל 4 חודש, שיש זמן חשיפה. עכשיו, אם לא תעשו את זה בזמן חשיפה, תלמדו את הכלב שלכם לבד לעלות מדרגות ולרדת מדרגות, כל החיים אתם תהיו צריכים להרים אותו על הידיים. אין מה לעשות, זה הגילאים הכי טובים, או שתהיו צריכים לעשות את החיזוק השלילי. אז אם הכלב שלך קשה לו לרדת במדרגות, מה שאתה צריך לעשות זה להביא רצועה, להביא חטיפים ולזכור להגיד מילים טובות. אנחנו נעשה מתח ברצועה כמו שראיתם בסרטון, כל פעם שהכלב יורד, אנחנו נגיד כלב טוב, כל הכבוד, ודברים כאלה. ברגע שאנחנו נייצר לכלב חוויה טובה מזה שהוא ירד, אבל באותה מידה אם הוא לא ירד, אנחנו נגרום לו לחוויה שלילית, אז הכלב ילמד שהוא עדיף לו לקבל את החוויה הטובה, אם זה על ידי חטיפים או מילים טובות, וגם אתם תגרמו לכלב שלכם לחיות חיים הרבה יותר טובים. בהצלחה חברים, ואתם מוזמנים לשאול כל שאלה בפרטי, וכמובן לעקוב על עוד תוכן, על עולם הכלבים, ובמיוחד על עולם האילוף.